תודה פלא ומלכה, אמרנו, לא אוכלים בשר. מדרדת רבי חיים בלוז'י שזודת מלאבה כסודת מצווה מותר בשר ויין, וכך הספרדים עושים שאם נשאר להם בשר אוכלים אותו במלאבה ומלכה. זה 69, לא גמרנו ממש. נכון, ראיתי את זה כתוב במחירים באיזה מקום. הספרדים לא יגידו. בכלל, על יין הם מאוד מכירים גם. מה? כל התשעת ימים, על יין הם לא כל כך מחמירים כמו אנחנו. מי אמר? אני ראיתי באיזה מקום. יש לנו עוד ספר כזה? לא, אין לנו עוד כזה. יש למטה. כן, כזה? כן. יש למטה. אני קורא 70 על ראש חודש. אף שבדרך כלל ראש חודש יום שמחה בירה כף החיים, שראש חודש אף שונה, כיוון שהוא ראש חודש הפורענות וגם בגלל שנסתלק ארון הכהן. אז זהו, כיוון שהיום זה תענית צדיקים. אף פעם שזה ראש חודש, זה תענית צדיקים. זה יורצת של ארון הכהן היום. ארון הכהן נפטר באלף אב, ולכן... מה? לכן אומר זה, הספרדים אוכלים בשר, כי הם ראש חודש שזה, אצלם זה סעודת מצווה. בוא נראה כאן, יש נהגים שלא אוכל בשר ולא לשתות יין בשבת זו. אז דיברנו קצת על הנושא של הבשר, שלא לאכול בשר. 68, התחלנו עם 68, 69, מוצאי שבת. גם דיברנו שרב חיים בלוז'ין אומר שכן לאכול אותו. כן, מיד שהתפללו הקהל ערבית, מוצאי שבת, כתוב כך, מיד שהתפללו הקהל הערבית מוצאי שבת, אף על פי שהיחיד לא התפלל עדיין ובתוך סעודתו, אסור בשר ויין. משמע, שאם הציבור לא התפללו, יכול לאכול בשר. זאת אומרת, סעודה שלישית שנמשכת. נמשכת, כדאי, גם ההמשך אומר, סעודה שלישית מותר לאכול. עומדים בראש חודש לדידן. הם התפללו ראש חודש, מהערב של ראש חודש, לפני הלילה, כבר אסור לאכול בשר. השער האחרון כתוב, מוצא שבת, אם הוא לא התפלל עדיין מותר בשר ויין. כיוון שאומרים רצף ברכת המזון, שייך לצורך שבת. וזה יש מחלוקת, אבל ראיתי במקום אחר שחולקים בזה. אבל המשנה ברורה אומר מפורש שמותר לו לאכול בסעודה שלישית שנמשכת לתוך הלילה. כמו שהוא אומר את זה. כן. שייך לצורך שבת. חידוש. עכשיו ככה. מותר בחומץ של יין ויש, כן, ויש מוסיפים מראש חודש עד התענית ויש מוסיפים מי"ז בתמוז. ומצלים מראש חודש ואילך את הסכין של שחיטה. שאין שוחטים כאילו לצורך מצווה כגון לחולה או שבת או מילה, זה לא נגיע לנו. אבל עכשיו ככה, מה שחשוב פה, לא יודע, אותם מזלזלים במנהג, 71 אני קורא עכשיו, אותם מזלזלים במנהג זה, לא לאכול בשר, אומרים שאינו אסור מעיקר הדין, כי מדין דגמורה זה רק אסור בסעודת הערב תשעה באב. זה אומר, זה נקרא זלזול, הרי זה נדר של כלל ישראל וגם יש להם ליבו של להיכלם. הלא הרבה מאומות אין אוכלים הרבה שבועות, לא בשר ולא חלב ולא ביצים. ואנחנו, עם בני ישראל, שעליהם נאמר קדושים תהיו, איך לא נעצור בעצמנו 8 ימים בשנה לזיכרון בית קודשנו ותפארתנו. על כיוצא בזה אמר הנביא, בושו ויקלמו בדרכי בית ישראל, ושם גדול מאוד. מעניין מאוד מה שכותב, כל כך חריף. נוסיף, מה שכתב השכנו, שאוכל בשר או שותה יין בסעודה מפסקת, עליו הכתוב אומר, מותיר אותו, משמע שרק
בסעודה מפסקת, היינו לפי דין הגמרא, שנגעו איסור בשר ויין רק בסעודה מפסקת. אבל למנהגנו, שנמנעים כאן מראש חודש, גם על מי שאוכל בשר או שותה יין מראש חודש, נאמר כתוב זה. וואו. אני יודע שמשתדלים... טוב. יש אנשים שקשה להם לזה, אז עושים סיומים בכוונה. ממנו משמע שזה לא רצוי. יש כאלה שדווקא רוצים לסיום. הם טוענים שלהפוך את החג, את האבל לחג. בזה שאני עושה סיום, אז כאילו אני כבר מוכיח שהחג מתחיל כבר עכשיו. הוא עושה מזה עסק גדול. לא, מה? שמה לא כתוב ככה, חילול שבס לא כתוב ככה, עוד שם גדול מאוד. לא, הוא טוען בגלל שזה זלזול באבלות החורבן. אני יודע ש... זה לא ככה, אני יודע שהיו מקילים בזה מאוד. כנראה אולי בגלל זה הוא כתב, בחוץ לארץ היו אתכם ל... בית הבראה בתשעת הימים, והם היו סבורים שמותר להם לאכול בשר עוף. כן, למה? כיוון שהם הלכו להתחזק. אולי בגלל זה הוא כותב את זה ככה, הוא רצה לעקור את מהשורש את הטעות הזאת. זה היה דאצ'ה. דאצ'ה. אם שמעתם פעם על המושג דאצ'ה. זה היה, אני מרגיש בזה מין אבוי דזורק כזה, דאצ'ה. בואו נמשיך. עכשיו, בואו נקרא את המשנה ברורה כאן, מה שכתוב. מראש חודש התענית, ראש חודש בכלל, וכן המנהג במדינתנו, לא כמו הספרדים. הספרדים מתחילים רק מבית. מיודעים תמוז עד התחיל הפורענות של החורבן, כל זה בימות החול, אבל בשבת אסור להחמיר, שום דבר. דאף אם חל בשבת, תשעה באב, נדחה על יום ראשון, מותר. אפילו אם קיבל לה בפירוש שלא לאכול בשר מיודעים בתמוז והלאה, מותר בשבתות. וכן בסעודת מצווה, דכל הנדר הדת מנהג הנותר, ואין דעתו על שבת. אם לא שהוציא זה בפירוש בלשון הנדר, שאמר עליי לא לאכול בשר, כל הימים, כולל שבת, יש מחמירים. טוב, ביחס לשחיתות אני מדלג, את הסיף סמך אני מדלג, כי היום לא שייך דבר כזה, היום בערים הגדולות שוחטים כל הזמן, אין הפסקה, זה הכל מדברים בכפר קטן שזה היה, לא אוכלים, מצאים את הסכין. במקרה השבוע לא שוחטים הרבה, סתם יצא ככה, בגלל שזה יצא החג של הגויים, אז אין שחיתות בו נשחיתות. ובגלל שאין מי שיטפל בזה. כן, אין מי שוודאי, אין מי שיעשה את כל העבודה, ויש להם חג עכשיו שלושה זה רק היום. מה? כמה ימים? שלושה ימים יש להם עכשיו חג. מאיזה יום זה התחיל? היום? בסוף, זאת אומרת, הם לא ידעו מתי זה התחיל, מאיזה זה התחיל כן היום בבוקר. אצלהם יש את המועילות, שתמיד זה יוצא מצלם. מה? אצלהם הרי הם לא יודעים מתי החג בדיוק. עד שהם רואים את המולד, עד שהם... אז יצא שלושה ימים חג, ואין שחיטה במשחטות. מדהים. כי כל השנים להפך, בכל המקומות ידעו שיש להם עודף, אז תשעת הימים, הישיבות, הרבה מקומות, זה כן היה זול, אז קנו. אבל השנה, תשתו, אין, לא שוחטים. יום ראשון אף פעם לא שוחטים, שני, שלישי, רביעי, חג שלהם, אולי שחטים גם חמישי, אבל לא שוחטים. מה פירוש, או אתה מדבר על אופות? אופות, כן. הם עושים את הניקוי הנוצות. כל השוורצה, אז הם עושים. טוב, 72, בוא תקרא, מי שקיבל לה עכשיו פלאג מוכר. מי שקיבל לה פלאג המנחה, כתב בשוט רבבות אפרים, בשם המשנה הלכות, זה הרב קליין, מנשה קליין. שמותר לאכול בשר בזמן שקיבל לה את השבת. וכן קטנים שבמות הקיץ קשה להם להמתין מלאכול עד אחר פנדו. ולכן מאכילים אותם סעודת שבת שעה שעתיים, כל נקבלת שבת. כתב בשוט יגרות משה שיכולים לאכילם בשר בזמן הזה. זה מעניין, זאת אומרת, טוב, כי זה הקטנים, אבל של לכבוד שבת. אני רוצה לעשות תואר את זה, הוא כתב אישות התעוררות התשובה. שאף על פי שכתב המגן אברום, שמצווה לטעום מכל תפשיט ביום שבת כדי לתקנו יפה,
בערב שבת חזון, אין לו לבלוע את התבשיל שלו. אין לו לבלוע, רק לטעום ולפלוט, כן. מעידה פשוטו לציון כתב שהרגיל בטעימת התבשיל בכל ערב שבת מותר לו לטעום ולבלוע גם בערב שבת זה. כיוון שכמנתו רק לטעום אומר. ועד רב זרוזנר, שאם יש צורך בטעימת תבשילי הבשר של שבת מותר לטעום מעט לפי הצורך. שאין זה בכלל טעימה אסורה משום שמחה. עושים פשוט הדין במבשל לצורך שער סודת מצווה, מותר לטעום מעט. אף שאין חיוב לאכול בשר בשבת, כתב לקמן, שאם נמנע משום אבלות, זה אסור. אסור לעשות אבלות בשבת. 74. לא נגיע לנו כל כך. זה מנדרים, אנחנו לא נדרים היום. זהו. גם 76. היום לא, היום שוחטים. דעת תורה אומר לא לפתוח חנות בשר בימים אלה. זה לא המנהג שלנו. היום אנחנו מוכרים בשר גם ביום, כיוון שיש הרבה אנשים קונים לשבת כל השבוע. אין לנו את המנהג הזה. הוא כותב שהיה מנהג בזמנם, דעת תורה כותב שלא לפתוח חנות בשר בימים אלה. והיה במקרה שלא ימכרו בשר כאשר יהיו אנשים שיקשלו, יקנו בשר טריפה. אני לא יודע, קשה לי לקבל מה שהוא אומר. זה בסך הכל מנהג, ולדאוג לאנשים שלא יקשלו בטריפס. בואו נראה כאן. סמך א', אני קורא משנה ברורה סמך א', יש מותר לשחוט לצורך חולה או שבת או מילה כיוצא בזה. אפילו חולה קצת, אף שבסימן תו קוף נון ד' כתב המגן אברהם זה נגעו קצת יולדות לא לאכול מזין אב ואילך למנוע בשר ויין, היינו שלא במקום חולי. מי שחכר מהשר להכיל בשר לגויים, אם לא ישחוט יפסיד, אז מותר לו לשחוט ולתת מכל בהמה אני חולה איזה חתיכה. ואז נקרא שאי אפשר לשחוט בלי לתת פרה שלמה, אף על פי שזה רק כזית, אז מותר לו, כן. עכשיו הקוצב בקום פדיון הבן, סעודה שעושים בלילה שני מילה, זה לא נקרא סעודת מצווה. וכנח, מה שיש מנהג אצל הספרדים, יש מנהג יותר רציני. בלילה לפני המילה, אצלנו גם כן לומדים יותר, יש כאלה שהיו לומדים כל הלילה, וכנח קראו לזה. היום בימינו אני כבר לא רואה שישבים כל הלילה לומדים. קוראים לכסן ילדים ועושים טילים. טילים מה שלומדים, האבא לומד קצת יותר מאוחר בלילה הזה. שזכות המילה. סעודת בר מצווה 79. סעודת בר מצווה, כתב היד אפרים שגם היא נחשבת סעודת מצווה שמותר לכל בשר. אסיף אף שנה באותו יום שנעשה בר מצווה, אם הנער דורש בו הרי סעודת מצווה. אבל לכוון לימים האלה בשביל לאכול בשר אסור. כשזה לא היום שלו. כן. אז הרב קניבסקי לא מקבל את זה, הוא סובר שהמשנה ברורה לא הזכיר את זה, אז יש להחמיר לו לאכול בשר בסעודת בר מצווה נערכת ביום שנעשה בו גדול. לא לאכול. אבל אם אשכנזים הולכים לספרדים, כן אוכלים. עכשיו הבן שלי אמר לי שהוא הולך הערב לשלושה ילדים שהולכים למסיבת חברים, בסעודה של מישהו בר מצווה, עם ספרדים, אז הוא מעצמו אמר לי, אבא, אני לא יכול לאכול בשר. למה לא? בר מצווה יכול לאכול. השאלה, מה? הוא יכול לאכול? כתוב פה, היד אפרים אומר שיכול. אני ראיתי בעוד מקומות שכתוב על זה, שזה סעודת בר מצווה, זה גם נקרא סעודת מצווה. מה? זה לא יודע בעצם. מכמה? הוא בר מצווה בן? כן, עכשיו עושים.
נו, אז טוב, יכול להחמיר, לא לאכול את הבשר, אבל אם הוא... איך הוא אמר לי? מעצמו אמר. הספרדים, אני יודע, עושים בסעודה כזאת, הם עושים, אבל גם אם לא נהיה, גם אם נהיה בעוד יומיים... לא, רק אם הוא דורש. אם הוא דורש, אז... תלוי, הספרדים יכולים לאכול היום בכלל. עוד ראש חודש היום. עד הערב. עד הערב, הספרדים נוהגים ככה. אני קורא יוד. יש מי שאומר שהנוהגים שלא לאכול בשר בימים הנזכרים מותרים בתבשיל שנשבשל בבשר. זאת אומרת, אם מרק, בישל מרק, ושם יתבשל בשר, מותר לאכול את המרק. אסורים בבשר עוף, בבשר מלוח ויין תוסס, ומותר לשתות יין הבדלה בברכת המזון, ונוהגים להחמיר שלא לשתות יין בברכת המזון ולא בהבדלה, אלא נותנים לתינוק. מקום שאין תינוק, מותר בעצמו לשתות הבדלה. סעודת מצווה, כגון מילה, פדיון הבן, סיום מסכת, סעודת אירוסין, אוכלים בשר ושותים יין, כל השייכים לסעודה, אבל יש לצמצם שלא להוסיף. ובשבוע שחל בו, תוכל אין לאכול בשר לשתות יין, רק מעניין מצומצם. וזה אפילו בערב תשעה באב מותר, בלבד שלא יהיה בסעודה שמפסיק בה. סעודה מפסקת לא. עכשיו בוא נראה את ההלכות. מותרים בתבשיל, סמר ג', משנה ברורה סמר ג'. ניקו, שמחה, אתה רוצה לקרוא סמר ג' קצת? מותר הרבה בקול שנשמע. לא רוצה לקרוא, טוב. שומן של בשר? שומן של בשר זה לא כבשר. אסור לאכול תבשיל שיש בו שומן. והעידנה נהגי אלמה לאסור אף תבשיל של בשר, גם מרק לא. מרק גם לא אוכלים. דווקא תבשיל של בשר, אבל אם רק נתבשל בגדרה של בשר, בוודאי שמותר. זאת אומרת, אם בישלו באותו יום, באותו סיר בשרי, עכשיו בישלו שם הדבר שלא בשרי, מותר. ונראה, כל שנפל בשר לתבשיל ויש 60 פשיטי דשרי, עד כדי כך, החמירו. אסורים בבשר עוף, מכל מקום מי שאפשר לו לאכול מאכלי חלב, מותר לו לאכול בשר עוף. או בשר מלוח גמל ימים. מנקת שחלב רע לתינוק שאינה אוכלת בשר, יש להקל לה בבשר בהמה. בשר מלוח, אפילו אם זה מלוח הרבה זמן, בזמנם אתם יודעים שלפני הפריג'דר, לפני המקרר, לפני הפריג'דר, איך שמו את הבשר, שמו הרבה מלח, וכך היו שומרים את זה. לא היה פריג'דר. כשהייתי ילד עוד לא היה מקררים בארץ, אז היו מביאים דגים, המון מלח. היה צריך להמיס את המלח במים, ואחר כך אפשר היה לאכול את זה. תוסס, היינו שלוש לדריסתו, שהוא מתוק ואינו חזק, פסול לגבי מזבח, וכל אלה נזכרים להם. מכל מקום, קיבלו אבותינו עליהם לאסור כל מיני בשר ויין, ברנדי, מצנבים, כל הדברים האלה אסור. אבל בירה מותר, זה מעניין, וודקה גם מותר. זה לא יין, יין זה הכוונה, זה בגלל החשיבות של בית המקדש זה היה בעיקר, כמו שהגמרא אומרת שהיו כאלה שלא שתו יין בגלל שאמרו ניסוך היין בבית המקדש, אבל וודקה זה לא שייך לבית המקדש בכלל. זה לא עניין של שמחה של מצד זה, אלא אני חושב שבגלל בית המקדש. אני תמיד לא חשבתי ככה. מה? אני חשבתי שבמסעדה יושבים, או פעם היו אוכלים בשר ואחרי זה היו שותים יין. לא, היו שותים וודקה. למה לא? אתה לא איפה אתה גר. ברוסיה בטח שתו וודקה ולא יין. מה? אחרי הבשר שתו וודקה ולא יין. אז אם ככה, אז מאיפה הרב באמת לוקח שהם וודקה? בגלל שהעיקר ככה, אני זוכר את הגמרא בבבא בסרא, הם אמרו לו לרבי יהושע, איך נאכל בשר? קורבנות, איך נשתה יין? בגלל שהניסוח היין, אז מה שזה, זה רק יין, יין זה חשוב בתור לנסח אותו. זה לא בגלל השכרות, אלא בגלל השם יין שבדבר. ומותר לשתות יין הבדלה בקת המזון. הספרדים יכולים, לא צריכים להחמיר, כנראה שהם לא נוהגים כמונו. הם שותים יין של הבדלה כרגיל.
נהגים להחמיר, כיוון שאפשר לתת לתינוק מה שאין כן בשאר סעודות מצווה. לא כל כך הבנתי טוב את הנקודה הזאת. נכון שאפשר לתת את זה לתינוק, אבל הבדלה זה מצווה. למה? המשנה ברורה מסביר, אף על פי שהבדלה זה מצווה, בכל זאת נותנים את זה לתינוק. שלא לשתות יין בברכת המזון, פשוט, וכל זה מהי בברכת המזון של חול, בברכת המזון של שבת, כל השלושת סעודות מותרים. אלא נותנים לתינוק שהגיע לחינוך, וישתה רוב הכוס. דווקא אם לא הגיע עדיין להתעבר על ירושלים, זו השיטה של המשנה ברורה, שעדיין לא הגיע להתעבר לירושלים, וזה יש לנו כמה דעות. בואו נראה כאן את כל הדעות, יש אריכות רבה מאוד. דווקא בזה שמצווה, בלא מצווה, שאני לא יודע להתאבל, אסור בבשר ויין כשהוא בריא. כתוב במשנה ברורה חידוש גדול, שתינוק שלא יודע להתאבל, לא נותנים לו לאכול בשרי. וזה מאוד לא הגיוני, למה? הרי הוא לא חייב בחינוך. למה אי אפשר לתת בשר? זה בשר הכל מנהג. למה לא לתת בשר לילדים? באיזה גיל אתם הפסקתם להכין את הילדים? זוכר, אבל... בגיל שנתיים, עד שנתיים ודאי מותר. החיי אדם אומר, החיי אדם חולק, החיי אדם אומר שילד שהוא לא מבין מה זה התאבלות, למה שאסור לו לאכול בשרי? זה רק מנהג, זה לא דין בכלל, למה לא לתת לו? המשנה ברורה זה חידוש מאוד גדול, למה לא לתת לו? שלא יתרגל בה? שלא יתרגל? לא, הפוך, אנחנו מחכים שכשהוא יהיה גדול הוא כבר יהיה בית המקדש בנוי, לכן אנחנו לא מחנכים לאבלות. של חורבן הבית, אנחנו אומרים, עוד מעט הוא יבוא בית המשיח, אז כבר לא נרצו. רגע, זה מביא החיודו? מה? מי אומר את זה? בדרך כלל זה אומר הרבל. לא, החיודו אומר, אני זוכר שהחיודו אומר שילד שלא ידע להתאבל, מותר בשר ויין, אני לא יודע למה, שישים... זה בשרצים, אני בין החיודו ראיתי שהעתיק בדרך מרגן אברהם, הוא לפלא, כיוון שרבים חולקים עליו. לכם דרך המתיק להחמיר כבתיו, אני לא מבין את ההיגיון שלהם. למה להחמיר? איזה טעם יש להחמיר? אני חושב שחיי אדם צודק, מה פתאום להחמיר עליו? בסך הכל מנהג. לשתות הבדלה, ובקעת המזון יברר בלו כוס, כיוון שיש פוסקים שם שלושה שאכלו לא צריכים כוס. על כל פנים, בתשעת הימים סומכים עליהם. סעודת מצווה, וזה אפילו כל של בקעת המזון יש להתיר לשתות. זה לא גרם מעין שבתוך הסעודה של מותר. סיום מסכת. מה זה סיום מסכת? עין ג' אני קורא, סיום מסכת. מכל מקום, אם לא נזדמן בליבו הסיום, לא ימהר או יאחר בשביל זה, וגם אם לא היה עושה בסעודה בשאר ימים, אפשר שליעשנה גם אתה, אכן אם נזדמן כראוי, מותרים לאכול אף אותם שלא למדו מהם, אם היו הולכים באים גם בזמן אחר משום חברות. סעודת אירוסין, אף על פי שאסור לעשות סעודת אירוסין, אז הוא רוצה לומר שיש כאלה שמוחקים את הסעודה הזו. כתוב הרי שלא לעשות סעודת אירוסין, אז הוא רוצה להגיד זה שלא בשעת האירוסין. יש מוחקים את שני התיבות. כל השייכים לסעודה, מי אלה? היינו, כל מי שהיה הולך ביום אחר, לא בגלל שתשעת הימים הוא רוצה לאכול בשרי, היה בא עם מגדל קרובה או בגלל אוהבו, נשים השייכות לסעודה, במקום שדרך זמנם לסעודה גם מותר. כתב אחרי אדם, ואשת בעל הסעודה מותרת לו בסיום מסכת וכן בניו. אבל אם שולחים לבית, הוא לא בא לסעודה, אלא רק שולחים לו מהסעודה, אי אפשר. זה נוגע גם בערב פסח. אתם יודעים, אלה של אם הבן בכור ואבא בכור, אז האמא צריכה לצום, אז לוקחים אלה שרוצים לקחת מבית הכנסת הביתה מסעודת סיום לתת לאישה לא פתורה, אז מה אני הייתי עושה? אני הייתי עושה סיום בבית. עוד פעם, אם הבן בכור ואבא בכור סעו? אז האישה אמא צריכה לצום, ככה הלכה בערב פסח. למה? כך כתוב. אם הבן בכור, כי אבא לא יכול לצום בשביל הילד. הילד קטן. הילד קטן. ילד קטן אבא צם בשבילו, ומה עושים עם האמא? היא צריכה גם לצום.
למה היא צריכה לצום? כך כתוב, שאם אבא צם בשביל עצמו, הוא לא יכול לצום בשביל הילד, הוא צם בשביל עצמו. אז האבא הולך לעשות סיום, אבל לא פתר את האמא לכאורה. אז אני הייתי עושה סיום תמיד בבית. אני בכור, והיה לי בן בכור, יש לי בן בכור. אז אני עשיתי תמיד סיום בבית, בשביל אשתי גם כן. זה דבר שלא ידעתי. הורגים ככה היום? כן. לא יודע, לא יודע אם יודעים את זה, טוב, הרבה דברים לא שמים לב. כן, יש לי בן בכור. זהו, טוב, עכשיו הוא כבר גדול. עוד מעט יש לו בן בכור. אבל לא ידעתי שאמא צריכה לצום בהם. אנשים בין כך לא צמות הרבה היום. הם טוענים שהם טוענות שהן חלשות, יש כל מיני מתירים. שלא להוסיף היינו מי שלא בא מחמת תגובה או אהבת החברות, סתם בא לאכול בשרי, לא נותנים לו. וזו הבעיה הגדולה שבמסעדות עושים טריקים כאלה, זה לא בסדר. רק לאכול ולשתות, עבירה בידו. רק מניין מצומצם בשבוע שחל בו, היינו מלבד הקרובים הפסולים לעדות ומלבד בעלי המצווה, מותר להוסיף עוד 10 בשביל בריאות והשאר אוכלים מחלי חלב. הנה בלבוש כתב, ימי ראש חודש, התשעה באב, לוקחים מניין מצומצם, ויש לוקחים 10 מלבד הקרובים השכנים בסעודה. הנה חיידם מתיק הלבוש, עבדי החיים, משמע שיכול להקל כדעת הרמו. שמראש חודש עד השבוע שחל בו תשעה באב מותר לזמן כל השכנים בסעודה, אפילו כמה מיימנים. אם חל המילה עשוי מסכת בתשעה באב שחל בשבת, לכל עלמי מותר לזמן כל הקרובים שירצה. ורבי משה רצה, זה חומש רבי משה, קראתי את חומש רבי משה, רבי משה אומר שבשבוע שחל בו, מי לא, מי זין, לא, לא, לא לאכול בשרי. גם ב... בסיום. כשעושים סיום. ערב תשעה באב, בלבד שיעשינה קודם חצות. טוב, זה הסיום. עכשיו יש לנו פה אריכות רבה. מ-80. תבשיל שמעורב בו לאט. אבל לאט, רב פינחס תקרא לאט, תבשיל. לא מזכר בשולחן ערוך כמו המשנה אמורה לאסור. מדי אין איזה טעם לאסור, זה לא יין, זה לא יין. זה לא אסור יין, זה לא חלילה עבירה לשתות יין. העניין הוא שזה לא יהיה דומה לניסוך היין. האוכל שמעורב בו יין זה בכלל לא עניין של ניסוך היין, לא מנסחים אוכל כזה. דעת אתה שלא נגעו בזה איסור, אפילו שמוגש טעם היין במשול. אכן. הבאר את זה. כתב אמרתם שלפי מנהגנו להחמיר בתבשיל של בשר, יש להחמיר גם בתבשיל שמעורב ונקרא בו טעם היין. ובשלא נקרא טעם היין כתב שער הציון לעניין תבשיל של בשר שנותן. לכפילה, זה הכוון המומחה לטעמים. ותואם. אין בו טעם בשר מותר. לכן דעת הרב אליושי. שמה, אני לא יודע מה אחד העבודה של, כנראה להחמיר. עניין מיני מאפי שמורב בישא יין או מצנערים כדי לשפר טעמם אך לא נקרא בהם טעמיה. דעת הרבי יושיב, קניבסקי, שאינם נחשבים תבשיל מיין. בכל מקום, מכתחילה להכינה בימים אלו שם ישכם ובשתות יין. אוי, ריבונו של עולם. איזה חום הזאת, זה בסך הכל מנהג, אז מה יקרה אם ישתה? אני רואה כשהחמירו בדברים האלה, זה מעניין שכאן כל כך החמירו בדברים האלה. אם היה כתוב כמו שהרב עובדיה יוסף החמיר ככה, אז הייתי מתפלא. אני לא מתפלא, אבל בסדר. מאידך, פשוט שבע תלמיד כתב שגם עד שמחמירים גם בתבשיל של יין, אין לאכול עוגות בוגיות שנותנים בהם יין לשבח את העם. תראה איזה חום הזה. אך הוסיף שלקטן שעדיין לא הגיע לגיל שידע לדבר לירושלים, אף שמחמירים שלא לתת לו בשר מיין כמו מה שאמרו עליהם, נראה שאפשר להקל באופן כזה, כי זה רק טעם. משקעות קלים. שלא מבינים שיש בהם יין, או רכז מיץ ענבים, דעת הרב אליושיב שאסורים בשתייה. החסד פירות, שכניסו לפירות גם ענבים. זה לא יין בכלל, זה מותר. או שמותר לאכול אפילו כשיש בזה טעם ענבים, כיוון שלא היה שם מיץ ענבים. זה לא מיץ ענבים, זה ענבים. המשל בערב שבת, 81, בערב שבת חזון, חפץ לקיים את המובן משנה ברורה שמצווה לטום כל תבשיל בערב שבת. אם מותר לו לטעום, כבר למדנו למעלה, שמותר, מותר לטעום ולפלוט. עכשיו, גיל החינוך, 84. נעבור רגע, 82, במילוי בעמוד 11, נו. כתוב
יש משהו כן, במה. כן, כביכול 82, 83, זה ממשיך, אחרי זה זה עובר ל... מה יש שם הדברים חשובים? ב-4. ואתה, מותר בבשר עוף, במי? בבשר עוף, דיברנו על זה שמותר ל... מכל מקום, מי שאי אפשר ללכות מאכל לך למותר בבשר. ואתה, שאפשר להקל יותר בבשר עוף, כתב המגן אברום, כיוון שלא היו מקריבים ממנו קורבן. לא בדיוק, זה לא בדיוק, לא בדיוק. כיוון שתורים ובני יונה כן היו מקריבים, אבל הוא מתכוון תרנגולת, תרנגולת, לא עוף סתם, אלא תרנגול. כן, חולה שצריך לאכול בשר, אלא שעדיין לא בשר עוף, כתב באור לציון, שדווקא עוף מותר לו לאכול. אמנם... לא. כן. אמרתי. תמשיך. ניקח. איך שאתה רוצה, זה לא עקרוני השימוש. טוב, בוא נמשיך קצת. אתה רוצה להפסיק או שאתה רוצה להמשיך? לא, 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 נמשיך. אני רק רוצה, אני ראיתי בעלון של השבוע, של זה, שממש לא מחמירים ביין. מה? מה, שספרדים לא מחמירים ביין? בכלל לא, ממש אני התפלאתי שאני קראתי. לא, זה לא יכול להיות. לא, זה העלון של הרבי יוסף ואבי עומר, ששם בדרך כלל זה לא איזה אלון סתם. מוזר. שבגיל חינוך, 84. בגיל חינוך לעניין זה כתב לי, לעניין חינוך. כן, מה נקרא גינוי? שהוא כבר, שיט כבר, שהוא, מה זה, 6 או 7. כל אחד לפי... חופה. לא לאכול לפני קידוש, אמרנו שמותר לאכול לפני קידוש, כיוון שהדבר לא אסור, זה רק זמן אסור. יש לתת לתינוק שגם מבין שמישהו אחר מוציא בברכה. שנתן לתינוק בגיל 6 לשתות את כוס ההבדלה. 6-7. כן. אם כן, יש להקפיד, אם יש להקפיד שישתה את כוס ההבדלה, דווקא קטן שיוצא בהבדלה זו. שהוא מבין לצאת בהבדלה הזאת. כן. הידר רבי קניבסקי, שהחזון איש היה רגיל כל השנה לא לשתות את כוס ההבדלה, היה מקפיד לתת לשתות את היד דווקא למי שיצא ממנו בקעת ההבדלה, הוסיף, שמכך יש ללמוד שהחזון איש סבר שצריך שישתה הכוס דווקא מי שיצא ידי חובה בהבדלה הזו. אלא מה, אלא מה? שיקרא מישהו פתאום מבחוץ שיגיד לו בוא תשתה? כן. או, לא ברור לו כאן אם החזון איש הסתפק בזה מתוך הכתב. שאפילו אם השומע כבר יצא ידי חובת הבדלה, כל שיוצא ברכת בורא פרי גפן מילא שתייתו, כך טוען הר צבי. זאת אומרת, ילד שכבר שמע את ההבדלה קודם, אפשר לקרוא לו ולהוציא אותו. רק שאוסיף שאפשר לכתחילה יש להזמין לשתיית יין, מי שלא יצא עדיין חובת הבדלה, כדי שלא תהיה שמיעת ברכת הבדלה הפסק. גם נראה, כי מכניס עצמו למצב שלא יוכל לענות אמן על ברכת הבדלה, משום הפסק ברכת הגפן לשתייה. עניין קטן, השוטה מכוס של קידוש, האם צריך לצאת גם מדי קידוש? עניין קטן, השוטה מכוס של קידוש. למדנו שלא. אנחנו נותנים לבית הכנסת לשתות את הילדים שם, את היין. אמנם. שם גדול ששותה מכוס של קידוש לא צריך לשתות רוב כוס, אלא מספיק שישתה מלוא דוגמאיו. קטן שעושה קידוש מדין חינוך, מספיק שישתה כמלוא דוגמאיו שלו.
אומר, הרי הגדול צריך מלוא לוגמיו של עצמו, מים קטן ששותה, אז הוא אומר, מספיק מלוא לוגמיו שלו, שזה פחות מרוב רביעית. זה חידוש, מה שאומר פה, כמה קטן צריך לשתות. ילד קטן בגיל שבע... זה תלוי, זה כל כך תלוי, הדבר הזה, יש ילד קטן בגיל שבע שלא יתופס לו שום דבר, ויש, לא, אוקיי, לא משנה. טוב, עכשיו ככה, אם יש למבדיל איתו משהו קודם שתיית הקטן, משתה ברורה לא הזכיר זה, חן הרבליה שהיא... מהיין? מהיין, כן, כן, מנהג החזון איש, היה טועם טיפה, ואחר גם נותן לקטן לשתות. ולא חיפש קטן במיוחד לשם כך, שלא היה קטן נתן לגדול לשתות. וגם אז טעם קודם. מעניין. למה בכלל לא לעשות מוצאי שבת איזה מיץ תפוזים, או לא יודע מה, וגם מה, לפתור את כל הבעיה? לא, החזון איש היה עושה בהתחלה על בירה, אחר כך חזר בו. אבל זה בסדר, אבל סתם כללית, הרי יש... חזר בו, בהתחלה היה עושה מוצאי שבת של חזון רק על בירה, ככה עשו בליטה. אבל להיות בארץ, יש המון יין, אז יש הרבה פסקים שאומרים שזה לא יוצא ידי חובה, צריך דווקא יין. כי זה נקרא חמר מדינה. בארץ, שיש המון יין, זה נקרא חמר מדינה של היין. אני אסביר לך למה, כי כל העסק הזה פה יותר שורה, מה יותר שורה? בן אדם שיש לו פיצקלח, 5, 6, 7, הוא מתחיל להסתבך עם זה. תמיד יש עם זה בעיה. אז הוא רוצה להגיד ככה, עניין גיל החינוך להתאבל על ירושלים, כתב בשער הציון, שילד פחות מ6 בטח לא מבין בזה. הרב קניאסקי רוצה לטעון עד 13 אפשר, למה? זאת אומרת, הבן שלו מסביר למה, הילד ב-13 לא, הוא יודע, הוא מבין שיש אבלות, אבל לא יודע מה זה אבלות. האמת היא שגם מבוגר עוד לא יודע מה זה אבלות. זה מה שאני אומר, זה כל כך אינדיבידואלי לכל אחד. יש ילדים שמבינים. מה, אין ילדים בגיל 10 שמבינים? ברוכים. כשעשה הבדלה ואין לפניו אל הילד שכבר יודע להתאבל על ירושלים, דעת הרב אלישיב שכל יותר טוב שהילד ישתה, למה? הוא חיה מדין חינוך, ולא הגדול שמצווה להתאבל מעיקר הדין. אף שיש רק בת קטנה, עדיף שהגדול ישתה. אם יש ילדה לא נותנים לה לשתות לילד. ים ברכת המזון הבדלה על חמר מדינה, כן, שם נהגו בחוץ, מקומות עושים על בירה. יש מקומות שרגילים כל פעם לעשות כוס של ברכה, זימון, אז הם עושים על בירה בתשעת הימים. עכשיו ככה, גיל 2-3, הרב עוזר אומר ודאי שמותר לאכול בשר. הרב אלישיב, ולכן הרב אלישיב, ולדין אפשר להקל עד גיל 9, בשר עוף או תבשיל בשביל בשר, או מי זה כאן, זה נראה לי טוב מאוד. שבזמן אפשר להקל לתת לקטן עד גיל 9, בשר עוף או תבשיל של בשר, כיוון שדורים אלו מחרת חומה באלמה, לא יחמור על ילדים שלא יגיד להם, לא מבינים מה זה אבלות עדיין. 100%. טוב, אז אפשר להקל עד 9. צריך לזכור את זה, חשוב מאוד. במיוחד משאר אוכל משבת. טוב, מסתום אתמול הם כבר גמרו את זה, אבל אם לא גמרו אתמול, מותר לתת להם היום. שמונים ותשע, על הסיום. ממשיכים? בסדר, תראה, מקור דבריו, לא, אסור לעשות סיום, כוונה ככה, מותר לעשות סיום אם יזדמן לו, אבל להקדים ולאחר לא, אז עכשיו, אם רוצה לאכול בשרי, אז פה יש הרבה סיפורים, מה שעושים ככה, היו כאלה רבנים שדווקא הקפידו לעשות סיום בתשעת הימים כדי להראות שזה כבר, הם מחכים להפוך את זה, כי זה לא דבר כל כך חמור, זה רק מנהג, אז הם העדיפו להראות דווקא את האמונה שזה יהיה חג, לחזק את האמונה של חג. והיה כזה שאחד היה שעושה כל מוצא תשע באב סיום על גיל הסיכו שלמד. אותן עשיתי, עכשיו אני חייב לעשות סיום, אז הוא היה מרשה לעצמו לאכול בשר במוצא תשע באב. זה יותר נשמע. קרא להם מועד, לחזק את האמונה בגאולה. יש ספרדיות זקנות. עד היום הם מנקות, אשתי מכירה מי שמנקות את הבית ב9:30. כן, כמו לשבת. ממש. ואי אפשר לעצור אותם לדבר הזה. הם אומרים, הוא מגיע אותו. זה סוג של אמונה. לא, כן, לא, כתוב שלא מוחים בידם. אה, כן? כן.
בגלל שזה נועד לחזק את האמונה בבית המשיח. זה מדהים. כתוב לא למחות בידם. תריסי, מה משהו מה תריסי? לא, לא, כתוב על זה. זה, אני יודע שאת הנושא הזה. אתה שמע את זה. ראיתי את זה. זאת אומרת, שם קראתי על זה. ראיתי בספרים שכתוב לא... לא למחות בידם. מי שרוצה לאכול בשר, באופן זה נראה שאין לו שמחה בסיום המסכת, אלא השמחה שלו זה אכילת בשר, זה לא נקרא סעודת מצווה. שעיקר המצווה זה השמחה שבסיום המסכת. אך מי שסיים מסכת משאר מעט לעשות שמחת הסיום בזמן שיותר נוח לו, וראוי לעשות את הסיום, זה נקרא סעודת מצווה. לא, לא, אז אתה אומר ככה, אם הוא משאיר קצת עכשיו, תשובת מערי מינץ הוא מביא שכשבאים בסוף מסכת יישאר מעט בסוף עד שעת הכושר יום הראוי לתקן בסעודה, וכן כתב אורך השולחן שמי שמניח סיום מסכת דווקא לימים אלה כדי לאכול בשר בכוער הוא. אנחנו נוסיף שלמוד לכתחיל המסכת כדי לעשות סיום בימים אלה אפשר שכדאי. למה? כי על ידי זה הוא לומד יותר. רגע, רב חיים קניאבסקי סיפר ששמע מאביו רב קניאבסקי שבזמן מלחמת העולם הראשונה לא היה מה לאכול בישיבה רק בשר, אז הבחורים עשו כל סעודה סיום כדי, וכל הישיבה אכלה בשר. המשה גם אומר ככה שבישיבה, שבמחנה קיץ שאחד עושה סיום מותר לכולם לאכול. גם פה בישיבה עשינו לפני מספר שנים, לפני תשע בו היה סיום מסכת ואכלו בשר כל הישיבה. אם סיים את המסכת יום קודם, בא לעשות את הסעודה למחרת, אין זה סעודת מצווה. סעודה צריכה להיות בזמן הסיום. הוא הביא שם לדעת חוות יאיר, שאף שהסעודה נעשית למחרת, עכשיו את סעודת מצווה, הוא רוצה להגיד ששבוע, מעניין. מה נקרא סיום מסכת? האם גם שלמד ללא פירוש רש"י, וכשלמד ללא הבנת הסוגיות, וכן שלמד לשמיט קטעים מסוימים, השקרה מקומות מסוימים בירור ולא להוצאת המילים בפיו, וכשלמד מסכת שיש בהשמטות הצנזורה, אז הוא מדבר בהלכות פסח, הוא מדבר שם את כל הפרטים האלה. על איזה ספר אפשר לעשות סיום? האם רק מסכת מהתלמוד או גם מסכת משניות? הרב עובדיה אומר שמשניות עם ברטנורה וקרטוס סיום טוב זה גם כן. גם ספר סיום תנ"ך. אם אדם מסיים ספר תנ"ך, עוד פרטים על זה, זה הכל נדבר שם בערב פסח, בהלכות ערב פסח. המשך במילואים עמוד 11, מה יש לנו שם עוד עם הסיום? ואף אם הוא מסיים עצמו, אינו מסיים על הסעודה, ואז אתם מוזן אמר לך, הנה טענים בחורות שמקום אותו מותר, ושם המשתתפים מסיים לאכול. אך יש לחלק, הוא טענים בחורות, איסור בשר מאה בתשעת הימים. ומי שהגיע לאחר סיום הלימוד, ולא שמע סיום, דעת רב מוישה שם מותר להכיר עד השר, כיוון שהוא סעודה היא מצווה. סעודת מצווה. לכן נורא רב קניאבסקי. כל סעודה מצווה בשר ויין. לכן נורא רב קניאבסקי. לדעת הרב קרליץ, לעניין תנאים וחורות שיש להכיר לאכול אף מי שלא שמע את הסיום. אחרי שחלק בין תנאים וחורות איסור בשר מתשעת הימים. מאידך, לעניין תנאים וחורות כתב בן איש חי, שצריך לשמוע את הסיום ולהבין את הנאמר שם. לכן דעת, שלום זמן אומר בה, שרק שמיעת הסיום מותירה את התנאים. או מי שהוא שותף לשמחת הסיום, כגון שלמד איתו. חברותא שלו. כן דעת הרב אליושי, וכן זה כתב מנחת יצחק, ציין שהיא מסייע להכרת הסעודה, ודאי שיכול להשתתף, כמו שכתב, ולא כאן לעניין. אז זאת אומרת ככה, באמת יש כאלה שזהירים, הם מביאים את השקית התמרים לבית הכנסת. אני מנסה כל פעם באמת להקשיב ולהבין, כי אני חושב שזה... אם אתה מביא את השקית תמרים, אין לך בעיה. בסדר, אבל תמיד יש אנשים שאני ראיתי שרצים באמת מביאים, רק לא הבנתי למה, עכשיו אני רואה. כי כשמי שמביא את השקית תמרים, ודאי יש לו זכות יותר ל... אני תמיד, אני זוכר, אני מאז אומרת עולם, אני אבא שלי תמיד אמר לי, תנסה אפס, זה לא תהיה סתם איזה... מעניין דווקא של התמרים, למה דווקא תמרים? זה לא חמץ. זה הכי נוח להביא לבדר פסח. זה לא חמץ. מי ששלחים לביתו אסור לאכול, כן מי שהתחיל בסעודה ואחר כך לקח מאכלים לביתו, אז זה ודאי, שמי שהתחיל בסעודה ולוקח הביתה ודאי מותר לו. מועל וסנדק ששולחים לביתם מסעודת הברית, שמותרים לאכול בשר ויין, כי אצלם זה יונדו, זה כן, זה ודאי.
כי הם בעלי ברית, הם בעלי השמחה מצד עצמם. גם זה יכולים לאכול בשר ויין משלם קודם הברית, גם אביה בן ואימו, כן. הסנדק במועל וההורים, אצלם זה יום טוב.